שלום, ברוכים הבאים לדפי וידאו, והפעם בסרטון ההדרכה איך מורידים סרטונים מיוטיוב. כדי להעלות סרטונים בדפי וידאו אנחנו זקוקים לקובץ עצמו, ולפעמים יש לכם סרטונים ברשת שאתם רוצים להוריד אותם כי אין לכם את הקובץ המקורי, להשתמש בו לפייסבוק, לאתרים אחרים וכדומה. אז איך עושים את זה? הבהרה קטנה מראש, תשתמשו בכלי הזה אך ורק להורדת סרטונים שלכם. נכון, אפשר להוריד כל סרטון שתרצו, אבל יש פה בעיה של חוקיות ובעיה של זכויות יוצרים. לכן אנחנו ממליצים להשתמש בכלי הזה אך ורק כדי להוריד סרטונים שלכם. אז הנה סרטון שאנחנו רוצים להוריד, במקרה הזה כמובן סרטון של דפי וידאו. כל מה שאנחנו צריכים זה להעתיק את הקישור שמופיע למעלה. ראיתם? סימנו הכל והעתקנו מקש ימני, קופי. וכעת אחרי שהעתקנו את הקישור אנחנו נעבור לגוגל ונקליד Keep Vid. ניכנס לתוצאה הראשונה, ושימו לב, אל תתפתו ללחוץ על אף אחד מהמקשים הגדולים האלה, אין צורך להוריד שום תוכנה, פה הכל נעשה ברשת. יש לנו את החלונית כאן, נקליק עליה פעם אחת ונדביק את הקישור מיוטיוב, אותו קישור שהעתקנו כרגע, ונלחץ כאן על Download. שימו לב, הרבה מאוד פעמים יופיע לכם תופיע חלונית לפניכם, תצטרכו ללחוץ עליה Run, ואחרי שתלחצו עליה Run תגיעו למסך הזה, ואנחנו נבחר כרגע באופציה של Download MP4 באיכות גבוהה. זה קובץ טיפה יותר גדול, אבל הרבה יותר שימושי. הקלקנו, שמרנו, אנחנו רוצים לשמור אותו על הדסקטופ, נקרא לו סרטון שלנו. נעשה לו Save, וכרגע הסרטון יורד מיוטיוב ישירות אלינו למחשב. אין צורך בהתקנת תוכנה, הסרטון ירד נקי לחלוטין מהלוגו של יוטיוב, ומיד נראה אותו. זהו, התהליך הפשוט הזה עומד להסתיים. כרגע התוכנה שואלת אם לפתוח את הקובץ, אנחנו לא נפתח כי שמענו אותו בדסקטופ, אני רוצה להראות לכם. נעבור לדסקטופ, סגרתי את החלונית, עברנו לדסקטופ, והנה הסרטון שלנו כאן, נפעיל אותו, נקבל אותו גם באיכות גבוהה, גם ללא הלוגו של יוטיוב, מוכן לפעולה, לעלות לדפי וידאו או לכל שימוש אחר שתרצו. זהו, תודה רבה, אם יש שאלות אתם מוזמנים להפנות אלינו, בהצלחה.